האם אני מתגעגעת לעוגות בשבת? הייתי שבת האחרונה, ביקרנו אני ויונה, בעלי, אצל חברים מאוד מאוד טובים שהרבה זמן לא היינו אצלם. והם אוכלים עוגות בשבת. ואני ויונה לא אוכלים בשבת, עוגות בשבת. והחברה שלי אמרה לי, אני לא יכולה לא לאכול, אני חייבת עוגה בשבת, זה שמחת חיים, זה חלק מההנאה של שבת. למרות שאת יודעת מה? הייתה איזו תקופה שהורדתי גלוטן, לא סוכר אבל גלוטן, ירדתי 10 קילו, אבל לא הצלחתי להחזיק את זה. אבל האמת היא שכשעשיתי את זה, באמת הייתי צריכה את העוגה פחות. אז אני רוצה... וזה באמת העלה בי את השאלה, האם אני, שאני כבר המון המון שנים לא אוכלת עוגות בשבת, או בכלל, אני 25 שנה בעצם נמנעת מסוכר, לא רצוף, אני לא אגיד לכם שכל ה-25 שנה האלה, כאילו סוכר לא נכנס לי לפה, אבל הייתי אומרת שלפחות איזה 10 שנים, עכשיו כן ברציפות, אני ממש ממש נמנעת מסוכר וקמח, וג'אנק פוד ואוכלת באמת רק אוכל אמיתי. אז באמת עלה השאלה האם אני מתגעגעת לעוגה. אז ברור כשאני רואה אנשים אוכלים עוגה שווה, אני יודעת שזה טעים ואני יודעת שאם אני הייתי אוכלת את זה הייתי נהנית מהטעם. אבל בשבילי עוגה זה הרבה מעבר ל5 דקות של הטעים הזה, כי אצלי כשכן אכלתי עוגות זה היה מלווה בזה חשיבה אובססיבית 24/7 סביב עוגות וג'אנק ואם אני ילדה טובה או ילדה רעה וכמה אכלתי ותמיד תמיד אכלתי הרבה מעבר למה שהתכוונתי ואז הרגשתי לא טוב עם עצמי אחר כך, לפעמים אכלתי אפילו עד כדי הרגשה לא נוחה פיזית, את זה ממש לא נהנית מזה, לא מתגעגעת לזה בכלל בכלל. והעניין הוא כזה שהחברה צודקת, ככל שהזמן עבר ונמנעתי מעוגות, לא, עוגת לא הייתי חייבת את העוגה. וכשהיא אמרה את זה בצורה כזאת, אני חשבתי על עצמי כמה שאני שמחה שלא, העונג שלי, השמחה שלי, הבילוי שלי, ההנאה שלי, לא תלויה בזה שאני אוכלת עוגה או לא אוכלת עוגה. עכשיו בואו נודה באמת, יש פה מחיר, אני משלמת מחיר. יש פה איזושהי אינטראקציה חברתית שאני מוותרת עליה כשאני לא אוכלת עוגה ולא משתתפת איתם בטקס של שבת אחרי צהריים של קפה ועוגה. ואני חושבת שאפילו, את יודעת, לפעמים יש אנשים שזה קצת אפילו לא נוח להם עם זה. אבל אני מרוויחה כל כך הרבה בכל היממה של חוץ מ5 דקות או 2 דקות האלה של הטעם, אני מרוויחה בגדול. אני מרוויחה בבריאות שלי, בחופש התנועה שלי, באנרגיות המדהימות שיש לי לאורך כל היום. אני מרוויחה בזה שאני לא עסוקה אם אני אכלתי, לא אכלתי, כן, אבל... כאילו אצלי לאכול עוגה היה כל כך הרבה סבל כרוך בזה, מעבר לכמה דקות הנאה בהתחלה, שממש ממש לא. אני לא מתגעגעת לעוגה. עכשיו... אחרי צהריים עם העוגה וקפה שם גם חברים של החברים שלנו הגיעו ואחד מהם כאילו הבחור כאילו נאבק בעודף משקל ואמר אני ניסיתי לאכול בסוכר וקמח לא הצלחתי ואני מבינה אותו, זה באמת קשה. אני כשניסיתי לבד גם לא הצלחתי, אני נעזרתי באנשים ובתוכניות כדי לעשות את זה. ואני עשיתי המון המון עבודה פנימית כדי להגיע למקום הזה של וואו, איזה כיף שאני לא חייבת עוגה בשביל להנות. שיש לי פשוט ההנאה שלי מהרווחים שלי כשאני לא אוכלת עוגות וג'אנק, הוא פשוט כל כך גדול ואני כל כך מכירה בזה, שזה גורם לי לוותר בשמחה על ה... עונג, זה לא הנאה, זה לא עושר, זה לא באמת שמחה, זה עונג. יש הבדל בין שמחה לעונג, שזה נושא למסר שבועי אחר, אבל אני כל כך כל כך מוותרת בכיף ובשמחה על העונג הרגעי של העוגה, כי כל יום, כל היום
בולט לפניי איזה רווחים מדהימים אני מקבלת. וכן, החברה שלי צדקה, ככל שנמנעים מהדברים האלה צריכים אותם פחות, מתגעגעים אליהם פחות. זה כאילו, זה לא כזה מגרה אותי כבר. עכשיו, זה לא שאני לא מסתכלת וחושבת אולי, וואו, זה טעים. אבל היום, כשאני מסתכלת על הוגה, הוא מייצג הרבה יותר את הסבל שסבלתי מאשר ההנאה שהייתה ברגע הראשון. זה קשה לשבור את המעגל הזה של וואו, זה טעים, אני חייבת וכולי, כי המאכלים האלה ממכרים, כמו סיגריות, כמו סמים, כמו אלכוהול. אבל השחרור מהשיעבוד זה פשוט וואו, הרבה יותר מכל עוגה. זה מה שאני יכולה להגיד. אז התשובה ארוכה, אבל שורה תחתונה, לא. אני לא מתגעגעת לעוגות. התהליך שאני עברתי והתהליך שאני עוזרת לאנשים אחרים לעבור, מביא למצב שאני לא מתגעגעת לעוגה, אני לא צריכה עוגה, ולא רק זה, אלא אני כל כך שמחה שאני בקור הזה, שאני לא חייבת את העוגה. אז אם אתם רוצים לדעת איך אני עשיתי את זה, רוצים להיעזר באחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לאוכל כדי להגיע גם למקום הזה, כנסו לקישור שנמצא בתיאור של הווידאו הזה, ותוכלו לראות איזה שירותים ותוכניות יש לי בשיטת יעד, השיטה שאני יצרתי לגמילה מסוכר ואכילה ממכרת. שיהיה לכם יום נפלא, ערב מקסים, אנחנו נתראה ביום שני הבא, במסר השבועי של ציפי לבנה. ביי!